חושן משפט. אנחנו עכשיו התחלה, הקדמה של חפה. אז זה הסימן הכי קשה בהלכות הלכות דיינים. אז קודם כל, לפני השולחן ערוך נראה קצת את ה... כן, יש קודם כל, הגמרא מביאים את זה פה, גם בבית יוסף. יש גמרא שמביא סתירה. שיש סתירה, יש גמרא בסנהדרין שאומרת ש... כן, בוא נקרא, דיין דין זה אוקיי, אז יש גמרא במנחות, בדמיון התנן, דיני ממונות מחזירים. כן? אז מחזירים, זאת אומרת שאם אם זה הקדמה של סימן חפה, שאם הדיין טעה, אז מחזירים את הדין, גם מחזירים, נראה עוד מעט שמחזירים את הדין, זאת אומרת שזה בטל, מה שהוא פסק בגלל שהוא טעה זה בטל. שתיים, יש גם אופנים שהוא צריך לשלם. אם הוא גרם פסק שזה גרם עזק לא בצדק לאחד מהבעלי דינים, הוא צריך לשלם, כן? ובגמרא בלמד ג' יש קושיה, דן את הדין, זיקה את החייב, חייב את הזכאי, מה שעשה עשוי. יש עוד משנה בסנהדרין ששם כתוב הפוך, כן? ובבכור רויס, שם יש פסירה בין בכורות וסנהדרין, וישלם מביתו. שם כתוב שהוא פטור, הוא מה שעשה עשוי, והדיין צריך לשלם ממנו. אוקיי, זה הסירה. אז יש כמה תירוצים בגמרא, צריך ללמוד אותה, בגלל, לפי זה נראה, יש כמה שיטות בראשונים. אז אמר רב יוסף, לא קשיו, כאן במומחה, כאן בשאינו מומחה. במומחה מחזירים, ועד הקטנה, אם היה מומחה לבייזין פטור מלשלם, אמר רב נחמן, כאן שיש גדול ממנו בחוכמו, ובמניין כאן שאין גדול ממנו בחוכמו ובמניון. הסירות ראשונה זה במומחה, או בלא מומחה. זאת אומרת, בזמן שאינו מומחה מחזירים, אבל אם הוא מומחה לא מחזירים. וכתוב שם שאפילו משפע שמדברים על מומחה, אז תלוי, אם זה מומחה יותר גדול במניין. מה זה מניין? זה מחלוקת. יש אומרים מניין שיש לו יותר תלמידים, יש אומרים, יש ראשונים שאומרים שהוא למד יותר שנים. יש כל מיני פשט מה זה במניין, אבל בחוכמה שהוא יותר גדול בתורה, או ובמניין שיש לו יותר תלמידים, או שיש לו יותר שנים של לימוד, או שיש לו יותר בסמידר, זאת אומרת שיש לו פלפול חברים וכו' וכו'. אז פה הוא אפשר להחזור, וכי הוא אומר, אני רוצה, אתה טעית, ויש גדול שאומר שאתה טועה, אמר זה, זה הצירוץ אחד. אז יש, הצירוץ הראשונה עושה הבדל בין מומחה ללא מומחה, כן? זה צירוש של רב יוסף. רב ששת אומר, כאן בתאה בדבר משנו, כאן בתאה בשיקול הדעת. זה חשוב מאוד, זה נראה במשוחן ארוך. פה הוא תאה בדבר משנו, ופה הוא תאה בשיקול הדעת. זה עוד צירוץ. אם הוא תאה שם במר משנה, מחזירים. אם זה בשיקול הדעת, לא מחזירים. מה זה דבר משנה? אז יש בו פה מחלוקה גדולה בפוסקים, בראשונים, מה זה דבר משנה. יש אומרים דבר משנה, זה... מה שכתוב בגמרא או במשנה, אבל בראשונים לא. אבל הבעל המוהר כותב שכל דבר, כל פסק שכתוב זה כבר נקרא דבר משנה. יש בגמרא, הגמרא אומרת, הגמרא שואלת, האם דבר דווקא במשנה? אז הוא שאל, אני חושב שזה רב אשי, הוא שאל, ומה עם הברייס של רב הושעיה, שזה פחות ממשנה של רבי? הוא אומר, ודאי, זה גם טוען בדבר משנה. מה עם רב שמואל, או אביי ורבו? אמרנו, זה גם טוען בדבר משנה. אז עכשיו, וגם אנחנו? אם הם לא פוסקים כמונו, זה גם טוען בדבר משנה? הוא אמר, כן. זאת אומרת, מזה לומדים הרבה פוסקים, שאם אתה פוסק דגל הגדול הדור, אפילו בדור, בגלל שם מדברים שהיה בזמן של הגמרא, אתה פוסק דגל הפסקים של גדולי הדור, זה גם טועה בדבר משנה. נגיד שהאשכנזי היום פוסק דגל פסקים של רב קניאבסקי או רב אלישיב, שכולם מקבלים את זה, אז זה טועה בדבר משנה, זה לא טועה בשיקול הדס. אבל הראש אומר, תלוי, אם מי שעושה את הפשט, מי שפוסק דגל הגדולים, הוא תלמיד חכם, גם הוא ענק, והוא מביא ספרות וראיות ואיזה פסק אמיתי, אז מותר. אתה רואה שלפעמים הסמה פוסק נגד הרמו וכו' וכו', השאר פוסק נגד הרמו, זה כן, אז זה מותר. אבל אם זה סתם דיין שהוא לא ידע את הפסק של הגדולים,
ובזמן שהוא שומע את הפסק של הגדולים הוא אומר זה נראה יפה עליי, ברורים עליי, הם צודקים הגדולים, אז פה זה נקרא טועה בדבר משנה. אז זה התירוץ השני, כן? רב ששת אומר, רב עושה, אם טעה בדבר משנה, חוזר, טעה בשיקול הדעת, זה לא חוזר. אמר לרבי נא לרב הושיע, אפילו טעה, או, זה מה שאמרנו עכשיו, אפילו טעה ברבי חייא ורבי הושעיה, אמר לי, אין. ובדבר משמואל, אמר לי, אין. אפילו בדין ובדיתרו, אמר לו, כן. אתו אנו קטלי קנה באגמו, אנחנו קטנים. זה פתגם שכחו בו לגמור. מר וולף, אנחנו קטנים. אתה לא קטן, אתה לא קטלי. אתה פוסק הלכה? כן, או, אחי דמי. אז מה זה שיקול הדעת? אז מה זה טעות בשיקול הדעת? מה זה טעות בשיקול הדעת? אמר פופו, כגון תחי תנאי, או תחי אמוראי, דפליגי הדדי, ולא יתמר הלכתה לא כמה ולא כמה, ויקרה ועביד כחד מדינו, וסוגין דעלמה, כי ידער אינו שיקול דעת, זה יפה מאוד. מה זה שיקול הדעת? מה זה טעות בשיקול הדעת? שיש מחלוקת בין שתי המתנאים, או מחלוקת בין שתי המוראים, והגמרה לא הוכרעה. נשאר הוא פתוח. אבל אתה רואה שהסגנון של המהלך בגמורו יותר טועה, נוטה, סליחה, לרבי מאיר, או לרבי יהודו. אתה רואה שמקשים כל הזמן נגד רבי יהודו. אז הגמרה אוהב יותר רבי מאיר, וכו' וכו'. זה נקרא טועה בשיקול הדעת. או יש אומרים שאם כבר העולם, המנהג מתפשט. לפסוק כמו רבי יהודה ולא כמו רבי מאיר. והוא בדעת עצמו פוסק בחריפתו, בפלפולו, אני חושב שהלכה כמו רבי מאיר. זה טועה בשיקול הדעת. אז נראה עוד מעט שיש הבדלים ענקים בין שיקולי, אמרנו כבר, זה הצירוץ, שמה טעם אנחנו אומרים שהדין בטל לגמרי. זה לא נקרא דין, זה אם הוא טועה בדבר משנה. אבל אם הוא טועה לא בדבר משנה, הוא טועה בשיקול הדעת, אז פה זה כבר... הדין הוא דין, אלא שיש דיון מתי הדיין צריך לשלם ההיזק שהוא גרם או לא. זה נראה אחר כך. כן? לא, מדברים פה טעות, יש פה טעות. אם אין טעות, ודאי, אבל יש טעות. זה טעות, ודאי. או טעות בדבר משנה. או טעות, אחד אומר חנן בהפסד מרובה בלרבלך. הוא פוסק חנן בהפסד מרובה בלרבלך. כן, לרבלך. אף אחד לא פוסק חנן בלרבלך. אף אחד לא המחבב לרמו. אני בא אצל, יש לי פה 100,000 ליטר של חנן בדבר לך בדרבונון. כן, זאת אומרת, לא בבאסה מחלה. הכל טרף, תזרוק הכל. אני דיין, כן? זה טועה בדבר משנה. I'm sorry, I don't agree. Why? I don't want to disagree with that. Because the Taz makes a difference between if it's cooked and if it's not, if it's cooked. I don't speak, I speak in the case when he's not cooked, when he's okay. When he's not cooked, when he's cold, and he's like, when he's like kula almo, that is okay. It's not bad, that is toebet va mishno. Uba lifne, tamit chacham, tamit dayan, no kol kar tamit chacham, toebet zeh, aval ksat tamit chacham, tamit dayan, wa dayan omer lecha, yesh li achshav 1,000 liter shel, shel chalav, ונפל בזה, זאת אומרת, היה חנן מדרבונון, וזה לרבלך, כך וכך, ואומר, אתה צריך לזרוק את הכל. זה טועה בדבר משנה. אז הדין הוא לא דין. הדין הוא לא דין. או אפילו בממון. הוא אומר, אתה חייב, הוא אומר, יחלוקו. הלכה לא כמו סומכוס. המוצאים לך בעולה הרוויה, אם הוא פסק יחלוקו, זה טועה בדבר משנה. אפילו אם יש סומכוס, הלכה מפורשת לכל, בגמרא עצמו שהלכה כמו רבונון. המוצאים לך בעולה הרוויה, וכו' וכו'. יש עוד תשובה בגמרא, רב חיזה אומר, כאן ביד, סליחה, רב חיזה אומר, כאן שנטל ונתן ביד, כאן שלא נטל ונתן ביד. זאת אומרת, פה זה בזמן שהוא עשה מעשה בידיים, נראה מה זה ביד, אם צריך ביד ממש. הוא אמר, נגיד שהוא פסק בשחיטה. הוא אמר, השחיטה פסולה, והשחיטה היא תקשרה, הוא טעה בדבר משנה. והוא אומר, תזרוק את זה לכלבים. אז הוא כבר עשה מעשה. ואחר כך גלו שזה היה קשר עם הדרין. אז גם פה הוא רוצה, אם הוא אמר את זה כבר עשה מעשה, זה נקרא שהדין שלו בטל לגמרי. אם הוא לא עשה מעשה בידיים, הוא רק אמר את זה, זה לא נראה, זה רב חיסא. ואמר עריף, עריף עושה פה סדר נפלא. הוא מסיים כל השיטות, הוא אומר ככה. בוא נקרא את עריף. כן? או. כן. וכתב
כתב הרי וקיימלן כרב חיסדו חדה דאו במסקנה דמשמייסה ועוד דאוקום הרב חיסדו אורחו וקיימלן נמי כרב ששת דאמה טעה בדבר משנה חויזר דאמרינה בכמה דוכתה נעשה כמי שטעה בדבר משנה וחוזר אלא רב ששת הוא אלא כשפריג רב חיסדה הוא דסברו לדתחת מסניסת זאת אומרת הוא אומר שפוסקים כמו כרב חיסדה וכמו רב ששת שתי הסברות הם כל לריף כן טוב לריף סבר אחד שטועה בדבר משנה חוזר וגם יש הבדל אם הוא נתן ביד או לא נראה את זה הוא לא פוסק, הוא פוסק להלכה כמו הוא לא סובר שזה התשובה התשובה הוא טוב, ההלכה הוא פוסק כמו או כן אוקיי, כל זה זה בדבר משנה אבל, אחד הייתה בשיקול הדת, כן? אז פה יש דבר שצריך עיון ודקדוקי, כן? אז פה, כן. פה זה אינו חזר. אז אם יש לפעמים שהוא משלם, לפעמים שהוא לא משלם, כן? כן. טוב מאוד. עכשיו בוא נקרא את הטור. הטור אומר... דיין שדן דין וטעה אם טעה בשיקול הדעת כגון דבר שהוא מחלוק את הדעים או מוראים ולא נפסק באחד מהם והוא פסק כאחד מהם וסוגיה דעלמה הזלה כעידן כגון שסתמד את תלמודו פוריך במילתה וכיוצא בו בזה זאת אומרת שכל הזמן מקשים על אחד מהם אז רואים שהמשנה הגמרא יותר נוטה בצד השני והוא פסק כהצד שכל הזמן מקשים עליו כן ופירש בסדר אלמו וכידר פירש דרוב הדיינים נראה להם דברי השני והוא רואה שרוב רוב האנשים רואים את הפסק כמו השני אם זה הדיין הוא יחיד שאינו מומחה אז נראה עכשיו שיש מה שאמרנו ההבדל בין מומחה הוא לא מומחה אז אם הוא טעה בשיקול הדס זה נקרא שיקול הדס הוא יחיד וגם הוא לא מומחה שאינו מומחה או אפילו שניים שאינו מומחה זאת אומרת זה לא בייזין וקיבלו עליהם, שתיים שקיבלו עליהם, מה שעשה עשוי. בגלל זה דבר משנה, זה לא דבר משנה, זה שיקול הדס, אז זה הגמרא, מה שעשה עשוי. אבל, ישלמו מביתם, זה נראה עוד מעט, זה לא לכולה אלבו, וישלמו מביתם. אפילו לא נעשו ונתנו ביד, לא כמו רב חיסדה נעשו ונתנו ביד. כן? ואינו יכול לומר לבעל דין שזיכה תחזיר מה שנתן לך. הוא לא יכול להגיד לבעל דין תחזיר. לא, מה שעשה, עשו בגלל זה שיקול הדס. ויש יסודות במה שהוא אמר, יש גמרות, זה לא עולם השטות, זה לא טעות בדבר משנה. מה שהוא אמר קיים, כן? והוא לא יכול להגיד לבעל דין שזיכה תחזיר מה שנתן לך, כי תהיתי, אפילו אם יש גדול ממנו להחזירו, אין הבעל דין שזיכה צריך להחזיר. דקנס הוא שכנסו חכמים שהתקיים הדין וישלם מביתו ומה דברים אמורים שקיבלו סתם אבל אם קיבלו בפירוש בין לדין בין לטעות פטור זה ודאי אם השתם קיבלו אותו בין לדין בין לטעות הוא פטור מלשלם וכן הדין ביחיד או שניים מומחים מומחה הוא אף פעם לא משלם ולא קיבלו עליהם ולא נעקד רשוסה מרש גלותה וטעו בשיקול דס מה שעשה עשוי אבל בגלל שהוא לא נתן יש הרבה הריב אומר שיש שלוש דרגות במומחה יש מומחה לרבים שקיבלו אותו ראש גלותה זה הכי גדול יש מומחה גדול לרבים אבל לא קיבלו ראש גלותו ויש שני שהוא רק מומחה הוא יודע הוא תמות רחוב אבל לא קיבלו אותו גם מראש גלותו ולא נקיד רשוסו מראש גלותו בתאו בשיקול הדת מה שעשה עשו וישלמו מביתם אפילו לא נטל בידו וכן הדין בשלושה אידיוטות ולא קיבלו עליהם ולא נקד רשוסו מראש גלותה שאם תאו בשיקול הדת מה שעשה עשו וישלמו מביתם אז יש פה, בוא נעשה סדר מה טעם הוא לא משלם אם הוא גם מומחה וגם קיבלו אם הוא מומחה וקיבלו הוא אף פעם לא משלם לא, זה רק לכולה על מה, זה ודאי, זה קונס הוא אומר, אתם תקבלו אותי בין לטעות בין ליושר זה ודאי, אין לו בעיה אבל אפילו בלי זה, אם הוא מומחה והוא מנע בעשר ראש גלותה, אז ודאי הוא לא משלם אף פעם אם הוא מומחה וקיבלו עליו, כן? ואפילו שלוש אידיוטות שקיבלו עליו, אם מומחה יחיד קיבלו עליו, לא צריך לשלם שלושה אידיוטות קיבלו עליו, לא צריך לשלם אבל אידיוט אחד
ודאי, הוא לא דיין, אז אפילו אם קיבלו עליו זה לא משנה, הוא צריך לשלם. כן? כן. אפילו לא נעשה בנתו ביד. ואם הסכימו לדעת איך הם משלמים בין שלושתם, ואם גמר דין בתחי, מיני הוא משלמים אין אך תחי, ושני החולקים והשלישי פטור, זה ודאי. אם שתי אמר שהוא חייב, והשלישי אמר, אתם לא צודקים. מי שאמר לא צודקים, הוא לא משלם. אפילו אם הוא חלק מהבית דין. כן? כן. כן. ובעל דין מפסיד השלישי, ואם היה ארבע, או הבעל דין מפסיד את השלישי, הם משלמים רק כל אחד החלק שלו, או הבעל דין מפסיד את השלישי. אם היה ארבע או חמישה בגלל, אוקיי, זה מדין אחר, זה נראה אחר כך. אז בואו נראה עכשיו שולחן ערוך. נתחיל את השולחן ערוך היום, לאט לאט. הוא לא קשה החפה, אבל הוא קצת מסובר בשיטות. נלכת לאט לאט, לקחת זמן. אוקיי, סימן חפה. אז אמרנו, כל דיין שדן דיני ממונות, פה מדברים על דיין. הרבה הפוסקים אומרים שאם הוא לא דיין, אם הוא סתם איש והוא מתחיל לדון, אז זה ודאי שהוא חייב. לא רק שדינו לא דין, אלא שהוא חייב לשלם, בגלל שהוא נקרא כמו מזיק. הוא מתכוון להזיק, מה אתה דן אנשים, אתה לא יודע לדון. אז פה מדברו על דיין. כן? כל דיין שדן דיני ממונות וטעה. אם טעה בדברים הגלויים והידועים, כגון דיני המפורשים במשנה, זאת אומרת, טעה בדבר משנה, כן? או בתלמוד, כן? או בדברי הפוסקים. זאת אומרת, פה הוא מביא כמו הראש, וכמו שכתוב הגמרא, זה לא דווקא משנה, אבל זה ודאי משנה, וזה דבר ברייסה, וגם כתוב שכל מה שכתוב היום בשולחן ערוך, זה נקרא דבר משנה. מי שטועה ממה שכתוב בשולחן ערוך היום, זה נקרא דבר משנה. גם מה שכותב הרמ"א, הסב"א אומר, אפילו ביש אומרים ברמ"א, זה נקרא טועה בדבר משנה, אם נוהגים כיש אומרים בארץ אשכנז. אז הכל זה נקרא דבר. חוץ אם הוא תלמיד חכם כמו השח, כמו הסב"א, שלפעמים חולקים עם הרמ"א ומביאים נימוקים ומביאים ראיות למה שהם אומרים, פה זה נקרא טועה בדבר משנה, ודאי. אבל אם הוא פסק והוא לא ידע שהשולחן ערוך אומר ככה, או שהרמ"א אומר ככה, זה נקרא טועה בדבר משנה, והדין שלו לא דין. כן? אז עוד פעם, כל דיינים שדן דינים ממונות וטעה, אם טעה בדבורים הגלויים והיהדותים, כגון דנים המפרשים במשנה, או בתלמוד, או בדברי הפוסקים, חוזר הדין, ודנים אותו בהלכה, כהלכה. זאת אומרת, חוזרים הדין וחוזרים אותו לדין, חוזר הדין. אפילו אם היה מעשה, אפילו אם יקבל את הכסף, אומרים, תחזיר את הכסף, נעשה עוד פעם את הדין. כן? מי הוא? יש אומרים, דאם נראה לדיין, לבני דורו, מכוח ראיות מוכחות, שאין הדין כמו שהוזכר בפוסקים. יכול לחלוק עליו, זה מה שאמרנו. אם הדיין הוא תמיד חוכו, ואומר, ודאי שהמנהג היום היה כמו הפוסקים. עד היום עשה, אבל היום זה לא כבר לא ככה, ויש ראיות מפורשת שזה לא ככה, ואנחנו היום לא עושים ככה, וזה לא שייר לעשות ככה, אז זה בסדר. זה לא נקרא טועה בדבר משנה. יכול לחלוק עליו מאחר שאינו נזכר בתלמוד. אבל אם זה נקרא בתלמוד, אומרת הראש, זה אין מה לדבר. אחרי סתימת התלמוד, אסור לחלוק עם התלמוד בשום אופן בפניו, אבל ראשונים, תלוי, אם זה ראשונים וזה מקובל, וכבר יש, אז זה גם טועה בדבר משנה. אבל אם יש ראיות מוכחות נגד הראשונים היום, שהיום במצב שלנו לא שייך מה שאמרו הראשונים, זה בסדר. זה לא נקרא טועה בדבר משנה. מכל מקום, אין להקל בדבר שהחמירו בו החבורים שנשתפשו ברוב ישראל, אם לא שקיבל מרבותיו שהם נוהגים באותה חומרו. זה ודאי אם דווקא... כן, הולכים אחרי המנהג, הפסק, ולא פוסקים נגד החומרה של הראשונים שהיה לפני, אפילו עם ספרות יפות. אם אין לך רב שאמר לך מסורה, שאומר לך שאותו חומרה אנחנו לא נהגים בה. זה מה שאומר הרב. המנהג זה המסורה. מה? המנהג זה המסורה. אבל יש שתי מסורות. יש מסורה אחת שאומר, מנהג לעשות ככה. ויש גם עוד מסורה קטנה שרב אומר לא לעשות ככה. אז אי אפשר לסמוך על המסורה הקטנה הזאת, כדי לאחד נגד המנהג שהתפשט בכל הישראל, רק אם יש רק קצת מסוירו נגד המנהג. אומר המחבר, ואם אי אפשר להחזיר כגון שהלך זו
שנטל הממון שלא כדין למדינת הים, או שהוא אלים, או שצימה דבר הטהור, או שהוא ראה בקשרה שהיא דחפה ואכלו לכלבים, הוא קיר את זה בזה, הרי אלו פטור מלשלם אף על פי שגרם איזה, כן? לא נתכוון להזיק. אז פה יהיה, אומר הרמו, או נירון מעט, אומר הרמו שיש חולקים, ויש חולקים, כן? שצריך כן לשלם, כמו שראינו בגמור. אוקיי, יש חולקים, יש פה מחלוקת ראשונים. יש עריף, אומר, למה הדיין לא ישלם? אז פה הדיין שעשה, שפסק וגרם הזק, או הפסד טהורות, או כשרות, שהוא פסק משהו כשהוא כשר, הוא הוציא את הממון, ומי שקיבל את הממון כבר עלה במדינת הים, או שזה אדם אלים שאי אפשר להוציא את הכסף ממנו וכו' וכו'. כל זה הוא גרם הזק, זה הזק ממש. אז למה הוא לא צריך לשלם? אז יש פה שתי שלוש שיטות. עריף אומר, לא, הוא לא, זה כן דיני דגרמי, זה לא דגרמו, זה לא גרמו, זה גרמי, זה גרמי. בגלל שזה גרמי, אז אתה צריך לשלם. בגלל אנחנו פוסקים כרבי מאיר, שדיני דגרמי דנים דיני דגרמי, חייבים בדיני דגרמי. אז למה בדיינים לא פוסקים דיני דגרמי? אומר עריף, בגלל אם אתה עושה ככה, אף דיין לא רוצה להיות דיין, הדיין לא יבוא. מה, אני רוצה להפסיד כסף? שלום עליכם, אני עושה מצווה, בסדר, אבל לא רוצה להפסיד מיליון דולר, תודה רבה. אז הדיינים לא יהיו דיינים. אם אתה מתחיל לחייב אותם בטעות שלהם, כל אחד יכול לטעות, לא, אף אחד לא מלך, אתה יכול לטעות, אז הם לא יחצו להיות דיינים. או כזה, או צפרה, אותו דבר, שהמלווים לא יצאו לתת. אתה נועל דלת לפני הלווים, לפני המלווים. הלווים לא ירצו לתת כסף. הם רואה, רגע, אם אני נותן כסף, אחר כך יש דיון, אני לא אמצא דיין. והדיין לא, לא רוצה לקחת החיות לשלם. בגלל הבלגן הזה, אז הדיינים פטורים אפילו בתועבת במשנה. נגד מה שאמר הגמרא, בנאמר רב ששת בין תועבת במשנה ולא תועבת במשנה. נגד רב ששת. למה? בגלל פה זה כאין תקנה כזה שאסור להציל את הדיינות בישראל. כן? זה עריף. הרמב״ם אומר משהו אחר. הרמב״ם אומר, לא, שפה זה לא נדאג, אחד מהתנאים כדי להיות גרמי צריך להיות שהנזק הוא ברור. ופה הנזק הוא לא ברור. מי אמר שיהיה פה נזק? אולי הוא לא ילך למדינת הים. בזמן שהוא פסק, מי אמר שהוא ילך למדינת הים? אולי הוא לא ילך למדינת הים. אז בגלל שהוא לא, אולי הוא לא ילך למדינת הים. אז פה זה לא נקרא גרמי, זה לא נקרא גרמי, זה נקרא גרומו. וגרמה בנזיקים פטור. גרמה בנזיקים פטור. אז אם גרמה בנזיקים פטור, אז הוא לא צריך לשלם, כן? אז זה הרמב״ם. אבל הראש לא סובר ככה. הראש סובר, זה יש אומרים ברמב״ם, הראש סובר שדנים דיני דגרמי בדיינות. יפתו יוטו בן דם אשתו, לא בשיקול הדעת. למה? אבל מה הראש עושה עם הטענה החזקה שאמר עריף? הם לא יחצו. אומר לא, זה לא רוצה לחשוש את זה. קודם כל הוא יכול לעשות תנאי שיקבלו טעות. שני, אמרנו שזה אם זה שלוש שקיבלו, אז גם הוא לא צריך לשלם. ואם הוא מומחה שקיבלו, הוא לא צריך לשלם וכו'. אז הוא אומר, יש פטנטים, זה לא ודאי שהוא ישלם, אבל סתם, אבל לא לעקור מה שאמר רב ששת. מי שטועה בזה המשנה ישלם. הגמרא אומר, המשנה אומרת שמה שעשה עשוי, אבל ישלם מביתם. אז יש שלושה שיטות, שתיים, עריף והרמב״ם הם אותו דבר, אבל בסיבות אחרות, או בגלל שלא דינים דגם יגזר, או בגלל שזה גרומו, או, והראש אומר שכן בשביל. אז המחבר פסק כמו עריף, שהיום הדיינים לא משלמים, לא משלמים, בגלל, אפילו בתור דבר המשנה, בגלל שזה דין דגרמי וגרמי לא חל על דיינים. אבל הראש, הרמו, פסק כמו הראש, ושש אומרים שהוא כן חייב וצריך לשלם, והוא ככה הוא פסק שמשלם. אומר הרמה, נגמור, בואו גומרים את הפסיף א', כן? ולעניין הוראות איסור, ואם הגיע להוראת, אף על פי שאינו סמור, סמור דיני כמומחה, ועיון בבייזי, ועיין ביורדי הסימן רשמם ב' בדין הסכמת בזמן. אוקיי, אסמכה בזמן הזה. אז הוא אומר, סמיכוס בזמן הזה. זאת אומרת ככה, הוא אומר שהיום
שמה זה מומחה? מי שהגיע לאורו. יש דין, יש הלכה, שמי שהגיע לאורה ולאורה, אז בזה הוא, הוא נהיה, הוא עושה עבירה. הוא צריך מי שיודע, הוא צריך להורות. אבל אפילו אם לא קיבל סמיכו, אם הוא מוכן להורות, הוא צריך להורות, זה ככה גבוה. אוקיי, מחר נראה בזאת השם את טעה בשיקול הדס. מה קורה בשיקול הדס? כל טוב.